אנחנו בעיריית נס ציונה יודעים כמה זה קשה לפעמים להיות הורים, ואנחנו משתדלים לעשות כל מה שביכולתנו להפוך את החיים שלכם לקלים יותר. בדיוק בשביל זה ייצרנו עבורכם מערכת אינטרנטית לרישום ילדיכם לגני הילדים ולכיתות א' עבור תושבים קיימים ותושבים חדשים בצורה קלה ונוחה. כל מה שעליכם לעשות זה להיכנס לאתר העירייה דרך מחשבכם האישי. אנו ממליצים להיכנס דרך המחשב ולא דרך הסמארטפון. כאן בתחתית העמוד לחצו על רישום למוסדות החינוך. בתפריט בחרו את הרישום הנכון עבורכם. רישום לגני הילדים או רישום לכיתות א'. שימו לב כי יש לרשום את ילדי הגנים בכל שנה מחדש. הרישום הוא גם לחינוך הרגיל וגם לחינוך המיוחד. לחצו על הקישור בעמוד שנפתח לכניסה לאתר הרישום. הזינו את פרטי תעודת הזהות, סמנו וי בחלונית ולחצו על כפתור הרישום. לחצו על המשך לרישום. עמתו כי כל הפרטים הרשומים מטה נכונים. חשוב לציין כי הרישום מתבצע על פי מקום המגורים, ולכן חשוב לוודא כי כל הפרטים תקינים. במידה וילדיכם מאובחן עם אלרגיה, או שקיים אבחון, או במידה ויש צורך בהנגשה, סמנו במקום הרלוונטי וצרפו מסמכים על פי הנדרש. לאחר שעברתם ומילאתם את כל השלבים, סמנו כי קראתם והבנתם את האמור ולחצו על אישור. ודאו כי קיבלתם הודעה כי הרישום נקלט בהצלחה, גם על גבי הטופס וגם לכתוב את האימייל שלכם. אנו נודיע לכם על השיבוץ מוקדם, כדי שתוכלו להתכונן ולהתרגש לקראת השנה החדשה. אז אל תשכחו, הרישום האינטרנטי נפתח ב-3 בינואר, וישאר פתוח עבורכם עד ה-23 בינואר. עיריית נס ציונה, מפנים לכם זמן בשביל הדברים החשובים באמת.